היי לכולם, היום אנחנו הולכים לדבר על אתגר שקיים כמעט בכל מטבח. איך אפשר לשלב בין מכשיר שנראה פשוט מדהים, לבין כזה שהוא סופר פשוט ונוח לתפעול יומיומי. אז בואו נכיר את בר המים One Touch Plus של חברת מיולי, ונבין יחד מה הופך אותו לפתרון כל כך חכם. בואו נתחיל עם תמונה שכולנו מכירים היטב. הבוקר מגיע, ויחד איתו, הבלגן. הלחץ להתארגן, להכין את כולם, רשימת המטלות פשוט לא נגמרת. עכשיו דמיינו שאפשר פשוט למחוק מהרשימה הזאת דאגה אחת. קטנה, אבל כזאת שעושה הבדל גדול ונותנת עוד כמה דקות של שקט. ובדיוק המקום שאליו אנחנו נכנסים. אנחנו הולכים לצלול לתוך שגרת בוקר ישראלית טיפוסית, ולראות איך מכשיר אחד, מכשיר חכם, יכול לשנות לגמרי את כל הזרימה של הבוקר. מהרגע הראשון של הקפה, ועד מילוי הבקבוקים של הילדים לבית הספר. כן, המרוץ הזה נגד השעון, מכירים את זה. להכין קפה כדי להתעורר, למלא בקבוקי מים לכולם, לוודא שהילדים מוכנים בזמן. כל דקה חשובה, וכל פעולה צריכה להיות הכי מהירה ויעילה שאפשר. ופה, בדיוק בנקודה הזאת, נכנס לתמונה ה-One Touch Plus. כל הרעיון מאחוריו הוא לקחת את הפעולות האלה ולרכז אותן במכשיר אחד. מכשיר שהוא גם מעוצב וגם פועל בלחיצה אחת. אז קודם כל, בואו נדבר על איך שהוא נראה. טוב, תראו את זה. הוא מגיע בכמה גימורים מדהימים, כדי להתאים לכל סגנון של מטבח. זאת גרסת השחור מאט, קלאסיקה מודרנית, קו נקי, שפשוט אי אפשר לטעות איתה. יש גם את השילוב המיוחד הזה של ברונזה עם שחור, שנותן טאץ' יותר חם, יוקרתי, ובהחלט מושך את העין. ולמי שאוהב קצת יותר צבע ונוכחות במטבח, יש את גרסת האדום שחור. זה מכשיר שאי אפשר להתעלם ממנו, הוא פשוט נותן חיים לשיש. וכמובן הקלאסיקה של הלבן שחור שתמיד עובדת. ואלו רק דוגמאות, כן? המטרה היא באמת לתת מענה לכל טעם ולכל עיצוב מטבח. אבל יופי זה לא הכל, נכון? העיקרון הכי חשוב פה הוא פשטות. פעולת One Touch, נגיעה אחת וזהו. מקבלים מים חמים או קרים, בלי תפריטים, בלי סיבוכים. הרעיון הוא פשוט לבנוע את ההתעסקות המיותרת הזאת, במיוחד כשכל שנייה בבוקר קובעת. אז דיברנו על עיצוב, דיברנו על פשטות. עכשיו בואו נדבר על מה שהופך אותו לבחירה באמת חכמה ובטוחה. וזה קריטי, במיוחד כשיש ילדים בבית. המכשיר הזה מספק מים רותחים, עד 98 מעלות צלזיוס. מה זה אומר בתכלס? זה אומר שהקפה של הבוקר, התה, או אפילו בקבוק לתינוק, הכל קורה באופן מיידי. בלי לחכות לקומקום, עוד כמה דקות יקרות שנחסכו. אבל רגע, 98 מעלות זה לא קצת מסוכן ליד ילדים? אז זהו, שחשבו על זה. יש מנגנון נעילת ילדים מובנה למים החמים. זה נותן שקט נפשי מוחלט. הילדים יכולים לגשת למזוג לעצמם מים קרים בחופשיות ובבטיחה, ואין שום סיכוי שיגיעו בטעות למים הרותחים. אז בואו נסכם רגע את היתרונות למשפחה. סופר נוח למלא בקבוקים וקנקנים במהירות, בטיחותי לגמרי לילדים, יש מים חמים או קרים ברגע. בקיצור, זה פתרון שונה על הצרכים של כולם בבית, מהקטנים ועד הגדולים. אוקיי, אז הוא יפה, הוא חכם והוא בטוח. אבל מה עם שני הדברים הכי פרקטיים שיש? המקום שהוא תופס על השיש, והכי חשוב, כמה זה עולה לנו בחשבון החשמל. תראו את הטבלה הזאת, גובה של 35 סנטימטרים, רוחב של 26. מה זה אומר בעצם? שסוף סוף יש פה בר מים שלא משתלט על כל השיש. הוא תוכנן במיוחד כדי להיות קומפקטי ולפנות לנו כמה שיותר מקום עבודה יקר במטבח. ועכשיו שאלת השאלות. צריכת החשמל. תראו את המספר הזה, בסביבות 20 שקלים בחודש. כן? זה הכל. כדי לשים את זה רגע בפרספקטיבה, זה פחות מהמחיר של 2 כוסות קפה בבית קפה. זה חיסכון אמיתי שמצטבר עם הזמן. אבל מוצר מעולה זה דבר אחד, וכולנו יודעים שמה שבאמת קובע בסוף זה מי עומד מאחוריו. בואו נדבר רגע על ההבטחה ועל השירות של חברת מיולי. מאחורי בר המים הזה עומדת חברת מיולי, והגישה שלהם היא לא רק למכור מוצר, אלא לספק מעטפת שלמה של שירות ותמיכה. המטרה היא לתת שירות אישי, גב מקצועי, ובעצם להיות שם לאורך כל הדרך. ולכן, כשרוכשים את הבר, זאת לא סתם קופסה שמגיעה בדואר. זו חבילה שלמה. היא כוללת את המכשיר עצמו כמובן, אבל גם משלוח והתקנה מקצועית, אחריות מלאה לשנה שלמה, וגם פילטר איכותי במתנה כדי להתחיל. בקיצור, דאגו להכל. אז איך עושים את זה? איך מביאים את כל הטוב הזה הביתה? גם התהליך הזה תוכנן להיות בדיוק כמו המכשיר, פשוט קל ומהיר. אז קודם כל, התשלום מאוד נוח. אפשר לפרוס אותו לעד 12 תשלומים, והספקה סופר מהירה. תוך 5 ימי עסקים בלבד, הוא כבר אצלכם במטבח, מותקן ומוכן לעבודה. אז אם אתם רוצים לשדרג את המטבח ואת איכות החיים, כל מה שצריך לעשות זה להיכנס לאתר mayuli.co.il, או פשוט להרים טלפון למספר שמופיע עכשיו על המסך ולבצע רכישה בטוחה. תודה רבה שהייתם איתנו.